הפרויקט הזה הוא פרויקט שהמועדון נרשם מטעם ההתאחדות לכדורגל ועמותת ערכים בספורט, לייצר קבוצה משולבת של ילדים ושחקנים רגילים ושחקנים עם צרכים מיוחדים. השילוב הזה, אנחנו נזכרים משני הצדדים. אנחנו, ההורים למיוחדים והילדים המיוחדים, נתרמים מילדים בוגרים מהם שמכילים אותם, אוהבים אותם, מרימים להם. והילדים הרגילים נתרמים מזה שהם נחשפים למשהו אחר שלא קורה כל יום. ערכים בספורט חרטו על דגלם את המשפט שאנחנו מנסים לקדם בהתאחדות לכדורגל, האדם לפני השחקן. אני חושב שהערכים בספורט יודעים לצבוע את השחקנים הפוטנציאליים ואת בני האדם הפוטנציאליים של החברה הישראלית, יודעים לצבוע אותם בערכים שאנחנו רוצים שבהם הם יצבעו. מה שחשוב לנו זה להיות הכי טובים בערכים, הכי טובים ולגדל אנשים ובני אדם. חוג עם הצרכים מיוחדים זה מרגש, זה ממש מרגש. אתה רואה ילדים שאמורים להיות מחובים, פשוט פורחים. אחת הסיבות שאני בקרן זה באמת הצורך לקדם את ספורט הנשים בכלל, ודאי את הכדורגל. אנחנו רואים שבחברה הערבית יש יותר ויותר נערות שרואות במגרש הכדורסל או הכדורגל את המקום שבו הן רוצות להצליח, ומבחינתנו זה הסיפוק הכי גדול. אנחנו רוצים לייצר את השוויון הזה לאורך כל המגזרים והמגדרים שקיימים. יש לנו מאמנים שהם תומכים בנו, שהם תומכים שיש לי בנות יכולות לשחק. ערכים הספורט נותן לי סבלנות, לקבל את האחר, אהבת האחר וכבוד. אנחנו שווים על המגרש, אוהבים את השני, לא משנה באיזו קבוצה הוא משחק, לא משנה באיזו גיל. לי זה נתן הרבה הבנה של לראות גם שחשוב גם מהקבוצה השנייה ולא רק לעצמנו. אם יש מקרים שאתה לא יודע לעשות או הגבת נגיד בצעקות לשחקניות שגם קרה לי, זה נתן לי לראות את הפרספקטיבה שמה השחקן שאני עושה לו הוא חושב. אני מברכת את כולכם שהתאמצתם והשתתפתם ושיחקתם. התוכנית הזו באה לתת גם לצד הניהולי וגם לצד המקצועי כמאמנים כלים למחלקת הנערות שלהם. איך אתה מתמודד עם ילדות שמגיעות אליך, איך משמרים אותם, איך מדברים אליהם, באיזה שפה לדבר אליהם. צריך לדעת גם להשקיע במי שמוביל את הדברים האלה, לתת לו עוד כלים כדי לדעת איך להוביל את הדברים האלה. היה מאוד קשה, לא יכולנו להתאמן, העולם היה סגור, וזה פשוט לימד אותנו עד כמה זה חשוב לנו הכדורסל בחיים. לקחת דבר כזה פשוט שנקרא כדורגל, וכדורגל מקצועני בארץ, ודרכו לייצר מפגש אנושי, וההבנה שפתאום יש פה ילדים שלדעתי חלמו כדורגל או לא חלמו פעם, שהם יוכלו להיות שייכים לקבוצות הכדורגל הכי גדולות בארץ, ודרך זה לאט לאט לייצר ערך עצמי וחוויה אחרת ואולי בחירה אחרת בחיים. אז אני חושב שזה נגע בלא מעט ילדים. כדורגל הוא כלי אדיר בשביל בכלל לבנות חלומות, לבנות שאיפות אצל הילדים. הדמויות, השחקנים הם כמו אלוהים, וזה מנוף לחינוך להישגיות, לערכים,
ערכים של שוויון, ערכים של הזדמנות, של השקעה, של עבודת צוות וגם של קבלת האחר. אנחנו בנינו קבוצה, עושים עבודה 7 חודשים, אנחנו עושים עבודה קשה ממאמן, 2 אימונים בשבוע, ואנחנו עשינו ביחד, כמו יונייטד. אני מאוד מקווה שהילדים האלה, הנערים, דרך החוויה הזאת שהם עוברים, והחיבור הזה לכוכבי כדורגל, זה ייתן להם באמת תקווה לעתיד, לא בהכרח ככדורגלנים, אבל החיבור הזה להצלחה יכול להביא אותם להצלחה בכל תחום ולידיעה שהם מסוגלים לעשות כל דבר, ואני מקווה שהם יעשו את זה.